המוסף עם זליג רבינוביץ'. אומן השבוע. בוקר טוב לעיתונאי וחוקר המוזיקה דודי פטימר, מה שלומך? בוקר נהדר, אצלי בסדר, שבת שלום. שבת שלום, נמצאים איתי פה קובי לוריה ויוסי גיספן, ואנחנו... בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, חברים, מה תומכם? נגיש את השיחה שלנו לאחד הגדולים, לאחד מאבני היסוד שלנו, שהלך לעולמו השבוע, פרופסור גמזו אגב. כן, בבקשה. פרופסור יוסי גמזו. כן, יוסי גמזו, אגדה חיה. הוא כתב באמת, הוא אחד הפזמונים המשפיעים ופורצי הדרך במוזיקה הישראלית, בעיקר בתקופה של שנות ה-60 וה-70, ובאמת זאת עבדה גדולה, בייחוד הסיפור של יוסי. מה הסיפור? ספר לנו קצת. הסיפור הוא הקטע שיוסי גמזו בשנים האחרונות שלו, חברים היו צריכים לארגן לו דירה כדי לגור בה, הוא היה צריך לחשב כמה פעמים את התקציב שלו, אם הוא יכול לקנות חלב היום או לא יכול לקנות חלב. פרופסור גמזו, עם כל השירים האלה וכל הזכויות. מה זה שירים? מה הוא עושה לה? ספרים. איפה שירים ששברו את המדינה? ספרים גם, כן, כן. ספרים. והוא הגיע למצב שהיו צריכים ככה להתארגן כל היום. מה קרה שם? אני משער שזה ניהול כלכלי לא נכון. אני זוכר שהיה לו איזשהו סיפור עם גירושים קשים וכו', נכון? כן, הוא היה נשוי. כן, כן. עם הבת של ישראל ישעיהו, זה שהיה יושב ראש ההסתדרות. היה בכנסת, כן. הוא היה נשוי לביתו. על הבת שלהם הוא כתב את לילך. לילך, לילך. אחד הלעיתים. גם השם של הגשש, לילך, לי התפוח, זה גם הלילך ביתו. מה אתה אומר? מעניין. תאמר לי רגע, תספר לנו קצת עליו, בואו נשמע קצת. כן, אז יוסי גמזו קודם כל הוא הבן, הוא התחיל לפני שהוא נהיה אישיות בפני עצמו, היה הבן של חיים גמזו, שהיה מבקר תרבות שכולם רעדו להם הביצים ממנו בתקופה ההיא. כשהיו מבקרים. כן, אפרים קישון המציא את הפועל. גם כשהיו ביצים. כשהייתה תרבות. אפרים קישון המציא את הפועל לגמוז, על שם גמזו. לגמוז. כן, כן, האבא שלו באמת היה... גמזן. אז אתה אומר שההתחלה הייתה טובה. התחלה הייתה טובה, כן. הוא סיפר לי בעיון ביוני האחרון, שבגיל 9, שימו לב לסיפור הזה, הוא הראה לאבא שלו שיר שהוא כתב. בגיל 9, כשאבא שלו סעד בקפה, אז בית קפה זה היה, כל הבוהמה ישבו שם. הוא ישב עם שלונסקי, אברהם שלונסקי, שהוא גם אגדה בפני עצמו. והוא הראה לו שיר שהוא כתב. ושלונסקי פרסם את השיר הזה בלי שאבא שלו, בלי שחיים גמזו ידע, את השיר של הבן שלו במשמר לילדים. יפה. וכן, כן, אבא כעס, אבל הוא כאילו לא רצה שהבן שלו באמת יתעסק בזה, כאילו, אבל אי אפשר, זה כנראה אצלם בגנים. השיר הראשון שהוא סיפר לי שבאמת הפך ללהיט ענק, היה השעות הקטנות של הלילה. של אריק איינשטיין. של אריק איינשטיין, שהיה משוחרר תרים מלהקת... הנחל גם סתם יום של חול של שימון ישראלי, גם אחד הראשונים של... ואלה באמת להיטים שהתחילו ליצור דיבור סביבו כבזמונאי מוכשר. השירים שלו לא... הוא כתב ספרים גם. נכון, כתב ספרים, לימד בחול הרבה שנים, באוסטרליה, בארצות הברית. הוא ברח מפה, נכון? היה איזה, אני זוכר ש... אני לא אוהב להשתמש במילה ברח. הציעו לו עבודה, אז הוא זרם, אתה יודע. גם ככה, אתה יכול להגיד שצדוק סביר ברח, אבל אז האומנים האלה, גם יפה ירקוני, היה להם הרבה ביקוש בחול, אז הם זרמו, מה שנקרא. בארץ אבל זה לא התקבל טוב, אנשים ש... השנים ההם? לא, השנים ההם. השנים ההם, היית נחשב בוגד, מה זה? כן, אבל הוא עזב את הארץ מטעמים אחרים, לא ניכנס לזה כעת, אבל הוא נסע לחול מטעמים אחרים. הוא גם ערך את פופאי. נסע לנוח. זוכרים את פופאי? כן. המגזין הזה, של הילדים. לנוער, לילדים. כן, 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 אני זוכר שאז אספתי בצומת ספרים. אז בשנות ה-70 הוא היה עורך של זה, הוא הוציא את זה לאור, שזה באמת היה להיט בתחילת שנות ה-70. ובשנים האחרונות הוא הוסיף עד יום האחרון לכתוב שירים. השירה שלו כבר הייתה פוליטית, נשארה כמו פעם, מורכבת מאוד. מאוד
פוליטית. נכון, גם פוליטית. כתיבה פוליטית מאוד, ואני רוצה להגיד, הוא ראה לנגד עיניו תמיד את אלתרמן. בייחוד מהסיבה שאלתרמן היה חבר ילדות של גמזו, הם למדו יחד, לא ילדות, אלא חבר נוער, הם למדו יחד בצרפת, בננסי, שניהם היו אגרונומים, שלא עסקו במקצוע, ותמיד... הצמיחו דברים אחרים, אולי יותר חשובים. עשו דברים אחרים, הצמיחו דברים אחרים, ואני חושב שהוא... אני דיברתי איתו גם בשיחה לפני כמה שנים, והוא סיפר לי, הוא נורא רצה להיות אלתרמן, האמת. והוא סיפר לי שאלתרמן בסוף שנות ה-60, ככה שהוא כבר עייף מלכתוב את הטור השביעי, אמר לו, בוא תחליף אותי. אני לא יודע כמה זה נכון, לא יכול להגיד. שמה, אבל הוא היה עם יד על הדופק, הוא פרסם ככה כל שבוע טור אקטואלי, עד היום, עד יום מותו. כן, אצל אהוד בן עזר יש לו כתב, מה שנקרא כתב איתי, שזה עיתון, שהוא מפרסם, ושם הוא המשיך לכתוב עד, אגב, הוא, הכתיבה שלו פוליטית מאוד ימנית הייתה בסוף דרכו. עכשיו אני מבין למה אני אוהב אותו. עכשיו אתה מבין למה לא פרסמו. אבל אני אגיד לכם, אני רוצה להגיד משהו, קשור ולא קשור. אחד, יש לי הערכה גדולה ליצירה שלו, של יוסי גמזו, ואני מכיר את רוב השירים שלו, ואוהב אותם. וצר לי על לכתו, בטח במצב כלכלי כזה, סיפור עצוב, אבל אני חושב שזו הזדמנות, כמו שדודי פטימר עוקב אחרי אומנים ותיקים, וחוקר אותם וחוקר עליהם, ומעביר לנו את המידע הזה בהרבה דרכים, אז אני חושב שאנחנו בהזדמנות נצטרך לעשות פינה מיוחדת עם דודי פטימר. אני עוקב אחריו. האיש הוא איש יקר, אני לא מצאתי הרבה חבר'ה צעירים שעוקבים ומתעדים ידענות, מפלגת וחופרים בפרטים שלא ידועים לציבור ומביאים אותם קדימה ומחיים אומנים ותיקים, הם מחיים אותם ונותנים להם עדנה בימיהם האחרונים. אני יכול להגיד שהוא פגש את יוסי גמזו וראיין אותו, והוא תמיד נותן לאנשים הוותיקים את, את העידוד, ואת, גם את העידוד, כאילו הוא נותן להם את ההרגשה שפעם התקשורת כן נתנה להם והיום לא. כן, אני מסכים עם כל מילה של יוסי, ואני רוצה להגיד איש יקר דודי, שלפעמים בשביל שיזכרו אותך אתה צריך למות. ואיך אמר לי, זה הטרגדיה בעולם שלנו, תמות תקבל שעה. כן, כן, אגב, שיוסי גמזו היה חי, היו פעמים שחשבו שהוא כבר מת. פעם אני קראתי איזה מאמר, לא זוכר איפה, שכתבו יוסי גמזו זר. כאילו, והבן אדם היה חי, אתה מבין? זה בגלל הטור דעות שלו. דודי, אנחנו נשתמע, היה נהדר, תודה רבה, שבת שלום. אנחנו נמשיך עכשיו עם השיר, מה הוא עושה לה של הגשש. מה הוא עושה לה? אגב, זה...